הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים רש סמך ה' רש סמך ו'. אנחנו נמצאים בעוד שין כף א', ואומר לנו המים הם כנגד האור. כאשר הם נמשכים לתחתונים, כאשר האור נמשך לתחתונים, הוא נשקל במוזניים. מוזניים היא התודעה של האדם, שנמשכת מאוזן לאוזן, שהיא מדרגת יסוד, שהיא בחינת התודעה. והמוזניים האלה, הם תמיד שוקלים את אותה הערה, האם היא יכולה להינתן לאדם, או אינה יכולה להינתן לאדם. הוא אומר שמודד במשקל ובמוזניים, ומראה לנו מדידה מאוד מיוחדת. והוא אומר שכאשר פושטים את האצבעות למעלה ומרמים את הידיים למעלה, צריכים להרים אותם בתפילה זכה ואמיתית. דהיינו בבקשה מהעליון. כך אומר פרשת פנחס. והאצבעות של היד, אומר, האצבעות ניתנו ג' טיפות לתוך המוזדיים, החצי מהן לקיום וחצי מהן נכנסו למטה. אומר שג' הפרקים ביד הם חבד חגת נאי. חבד זה החלק העליון דווקא, כשמרמים את היד למעלה. כי הרי הידיים, לכאורה הם עומדים למטה. אז למה אתה אומר לי להרים אותם למעלה? למה את הרגליים לא? כי לידיים יש תפקיד מיוחד שהם כלי העשייה של האדם, יד ועוד יד שהם הכוח, אז אותם אני יכול לפעול למעלה מהדת, למעלה מהראש, כי הידיים סימן להם, אומר הזוהר, שאפשר להרים אותם למעלה מהראש. ובהיותי מרים את המעשה למעלה מהראש, זה אומר אני יכול לפעול למעלה מהדעת. והפעולה של למעלה מהדעת היא זו שצריכה לתת את הכוח לקבל את האור. יחד עם זאת, אומר שכאשר אנחנו באים לקבל את ההערה בצמצום ב', אז הידיים מחולקות חצי לימין וחצי לשמאל. כאשר אני רוצה לחבר אותם, את כף שמאל וכף ימין, דן שימין זה השפעה ושמאל זה הערת השורוק, שזה כשכל האור מגיע בהשתוקקות מלאה. איך אני אחבר את היד ימין ויד שמאל שלי, שלא יודע אדם מימינו ומשמאלו, הוא לא יודע מה ההשפעה שלו, לא יודע מה הקבע שלו, אבל פה פתאום בן אדם יודע. אני רוצה להיות באמונה שלמה, אבל אני גם רוצה לקבל הרבה, איך אני אחבר את זה? ואת תצטרך לוותר על ההערה השלמה ולבוא למסך לחריק, ובמצב הזה הם לא סותרים זה את זה, ולא פונה לא לימין ולא לשמאל. כאשר מחבר את שניהם במסך דחריק בזיווג אמיתי, הוא לא פונה לא לימין ולא לשמאל, אומר הזוהר. מסביר בעל הסולם, נקודת החולם היא קו ימין, זה יד ימין, חוכמה זה חסדים גמורים, יד שמאל זה חוכמה בלי חסדים. שניהם לא יכולים להעיר ממש את המדרגה. רק כאשר בא לקו אמצעי, ואז צריך לשקול רק 1,500 מתוך 3,000 של הגר. אז 1,500 רק חצי מדרגה. אם אדם מוכן לקבל רק חצי מדרגה, וזה השיקול דעת שלו, אז הוא מבין שהחצי השני צריך לבוא מלמעלה ולא ממנו. אם הוא לא מוכן לתת חצי המדרגה, זאת אומרת שהוא רוצה את הכל לפי הרצון שלו. הוא חייב לוותר על משהו ברצון שלו, ולדעת שהוא יתמלא, כי תפילה עושה מחצה. ולא נותן את הכל. ברגע שאתה ממשיך לרצות את הכל, זאת אומרת שהרצון שלך הוא דבר שלם מצד עצמו, ואז העליון צריך לספק אותו. אבל אם אתה מוכן לוותר על הרצון השלם שלך, אז ישנה אפשרות שתקבל מהעליון את האור. בארץ אומר שהכל היה סתום, עומד, אומר לנו בעוד שנקף ב', ולא נגלה בכלום, וכוכב ועוזה והאורות המכונים מים היו כפויים בתוכה ולא נזלו ולא נתפשטו. למה? כאשר המוחים יצאו בסוד השורוק, בסוד ההשתוקקות הגדולה, שנתנו איזשהו כוח של רצון גדול לאדם, אז האדם היה חושב, אני הולך לבלוע את כל העולם, אני הולך להשיג את רצונותיי בשלמות. אבל אי אפשר להשיג את רצונותיך בשלמות בלי דבקות בהשם. ולכן השורוק הזה מתבטל,
והמלכות מתחילה וצריכה לקבל את האור במסר דחיריק, אותו אור שהיה מאיר לה בהתחלה, העיר בה אבל בצורה חלקית, בחיריק, כי אז הוא יכול היה להתלבש בחסדים. כשבא יום הגימל, ולא יום הבית שבו אין כי טוב, אז יכול במידת התפארת שקו אמצעי, שאם מסר דחיריק, להעיר את הארץ. כי הארץ לא מוארת, וכוחותיה לא יוצאים מהקורא לפועל, אם לא בקו אמצעי. מכיוון שהאור העיר במדרגה, והיה אור גדול, אז המורה הסתכל באור הגדול הזה ואמר שאני לא יכול לתת אותו לנבראים בצורה פשוטה, צריך תורה ומצוות בשביל זה. למה? אתה רוצה להשפיע, תשפיע, למה כל כך הרבה תנאים? תעשו ככה, לא תעשו ככה, זה לא יפה. אתה רוצה לתת, תיתן. תאר לרבים נותנים לך מתנה ומתחילים לעשות לך תנאים. תראה, קניתי לך מתנה, אבל אם רק תגיד לי בבקשה, אני אתן לך. אם רק תתפלל אליי 3 פעמים ביום, אני אתן לך. זה לא יפה. אלא מה? זה כמו הורים וילדים, שיודעים שהילדים אם מקבלים בצורה חלוטה, בצורה מוחלטת, כאילו חייבים להם, אז הם... הקבלה שלהם תהיה כזו שהיא לא, היא תהיה לא טובה. אדם אומר, אבל אני מרגיש שאם אני לא אעשה כך, אני לא אקבל את האור. ומגיע לי, לא מגיע לך. ואם אתה תחשוב כבעל הבית על האור, לא תקבל כלום בסופו של דבר. אתה צריך לחשוב כאורח, אבל לא כמשחק. באמת לחשוב כאורח. ומאמנים אותנו לזה בסוכות. מאמר הבא בשין כ"ד, התחלנו היום את המאמר, מתחילים היום מאמר חדש, מאמר ג' עטוון טוב. והיה אלוקים טהור כי טוב. מה זה הטוב הזה? הוא אומר, אני רוצה להסביר לך את המושג טוב בכל נפש האדם. הוא אומר, ת' זה מדרגת יסוד. ו' זה מדרגת זעיר אנפין. ב' זה בית מלכויות שיש בזעיר אנפין, מלכות שבחזהו למעלה ומלכות שבחזהו למטה. ואני רוצה להראות לך את המבנה הזה, איך זה היה בבראשית. כי למדנו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מי זה האלוקים הזה? מדרגת יסוד. הוא אומר, מדרגת יסוד זה דבר טוב. ממנה יכול לצאת דבר טוב מאוד. הוא רוצה להראות לנו את הטוב הזה, איך הוא יוצא. ומתחיל ואומר לנו, למדנו, שכל חלום העומד בפתרון של כיתוב, מראה שיש שלום למעלה ולמטה. אז ראשית צריך לפרש את החלומות שלנו, בצורה טובה, כי הפתרון הולך אחר הפירוש, פתרון החלום, החלום הולך הלך אחרי צורת הפתרון שלנו אותו. אומר, תפתור אותו, תפרש את החלום שלך בטוב. מה זה החלום? זה אותו חולם, אותו קו ימין, אותה השפעה, תפרש אותה בצורה טובה. ולכן אומר, סימן מאוד מעניין, שכל מי שרואה תת בחלומו, טוב לו וטוב לחלומו. שהרי התורה פתחה לכתוב את ת' בעמלות כי טוב. ובגלל שהמילה טוב היא הראשונה שמתחילה בת' בתורה, לכן זה מראה לנו שהת' היא טובה. אנחנו מכירים מאוד סימנים שת' פיתחה למעלה, לעומת החטא שפיתחה למטה. ובאמת המילה הראשונה של חטא זה חושך. המילה הראשונה של ת' זה דווקא טוב. ובאמת יש מחלוקת שעושים מלחמה עם האות זין, שהיא כלי כמו חרב שנונה בבית פיפיות שעושה מלחמה, האם לתת או האם לחטא או לתת. אם זוכה בתת גם, אז מגיע לדבקות הזאת של היוד שהיא מבחינת הענבה. אז אנחנו נמצאים באותת ואומר שהוראתה כי טוב. שין קפה הוא מרחיב לנו את הידיעה בכל המילה טוב, ואומר, תת היא מדרגת היסוד, היא מדרגת הצדיקות של האדם. היא תשיעית לעשר ספירות. והיא עוד המהירה על ידי העליון נקרא ראשית. ונכללה בו דיינו בערך אנפין. אנחנו יודעים שהפרצופים הם ערך אנפין, אבא ואמא, יסוד וזון. עכשיו הוא אומר לנו שעולים ומתקללים בערך אנפין, בראשית. ככה הוא כותב, היא אות המהירה על ידי העליון, נקרא ראשית, ונכללה בו דיינו ערך אנפין.
שנקראת ראשית ניתן מאותו פרצוף ראשון, נוסע לנקודה דמפתחה. וכן הלאה. אומר לנו שלמלכות או לצדיק, ליסוד, יש כוח לעלות למעלה ולקבל את ההערה. מה הוא יעשה איתה? צריך לתת לתחתונים. אומר, יש בית כוחות. יש כוח באותה הערה שהיא עוצרת סתימה שלא לקבל את האור, ושהערה, בהערה הזאת יש כוח בית שאפשר לקבל את האור, וזה תלוי בעבודה של התחתון. אם עובד בהתבטלות, באהבת השם, יקבל את האור. אם לא, לא יקבל. אז הוא אומר, תראה, יש שתי הבחנות. יש יראה ואהבה, שהם נקראים מנולה ומפתחה. התת הזאת, יש בה את שתי ההבחנות האלה. וההבחנות האלה נמצאות באות וב. בזירנטי. והתת, היא יוצאת, היא מוציאה את השמיים. בראשית ברא אלוקים את השמיים. אז מי זה התת הזאת? זה דווקא ישות. ישות, אמרנו, זה מקום התודעה של האדם. במקום התודעה הזאת הוא צריך להוציא דבר ראשון את בחינת השמיים, דענו להוליד מתוכו את המידה הזאת של זירנטין, שהוא המשפיע, שזה נקרא שמיים. לאחר מכן, צריך לראות, השמיים האלה ממה הם בנויים? הוא אומר משני צדדים. מצד שנועל, שזה מנעולה, ומצד שפותח, שמאפשר חוכמה. אבל צריך את שני הצדדים. בגלל שני הצדדים האלה, אז אומר, גם קיימות שתי מלכויות, שזה במילה בית, באות בית. והבית מורה על כפילות לכאורה, על בחינה אחת, שהיא מחזהו למעלה, שהיא מדרגה של מלכות, שיוצרת מנולה, ומדרגה שנייה מחזהו למעלה, שיוצרת מפתחה. המפתחה ומנולה זה יראה ואהבה. אהבה זה מפתחה, ויראה זה מנולה. ונהיה חוד בעולמות, שאי אפשר להגיע לאהבה בלי יראה, אי אפשר להגיע למפתחה בלי מנולה. אחרי כל אחד צריך לראות כיצד הוא פועל את היראה והאהבה ביחד, בתחילו, רימו, רימו, תחילו, שזה כמעט כל התורה כולה, כי ככה נבראה הבריאה, ככה צריך לקיים אותה. איך אני מקיים אותה באות בית הזאת, זה נלמד בעזרת השם, בשיעור הבא, בשנקפיו, מה זה אומר האות בית הזאת, של סוף המילה טוב, שמצביעה לנו על איזושהי מצד אחד דואליות, מצד שני שיש בה אחדות נפלאה. עד כאן היום, תודה רבה.